חכם בלילה עם רוני ורטהיימר. קצת מדברים על מוזיקה. אהלן, ערב טוב, חכם בלילה בערבו של יום ההולדת ה-20 שלנו, של 88 FM. נהוג לשאול, בעיקר במצבי חוסר ודאות כמו שלנו, מה אומרים הכוכבים? האסטרולוגיה היא רק חלק מהעיסוקים הפופולריים שפיתחה האנושות משחר ימיה בהשראת החלל. הדור שלנו עסוק כבר במסעות ובצפייה אונליין של צילומים מכוכבים רחוקים. לאחרונה ביקרנו בפלוטו, אנחנו חמושים בהרבה יותר ידע, והחלל והכוכבים הם גם חלק מהפנטזיה הקולקטיבית שלנו, וגם במוזיקה יש להם הרבה הקשרים. בחיבור הזה בין מדע למוזיקה ננסה לגעת הערב, מעכשיו עד 11, ואיתנו אורח שכבר מבקר פעם שנייה כאן בתוכנית, שלישית, סליחה, ערב טוב, ניר להב. ערב טוב. דוקטורנט, כתוב לי, לפיזיקה באוניברסיטת בר אילן, עוסק בחקר המוח. נכון, בדיוק, וגם בתקשורת המדע, מסביר לקהל הרחב. על נפלאות הטבע שלנו. כלומר, זה המדע, החיבור הזה של מדע והמונים הוא תחביב בשבילך, אתה מתעסק שם במעבדות בבר אילן אני בפיזיקה תיאורטית בעצם, מנסה להבין איך המוח עובד, וזה משהו מאוד מאוד קשה שכזה, אבל זה גם מאוד חשוב לקחת את הידע ואת היופי הזה ולהעביר את זה לאנשים, אתה יודע, לקהל, לא רק להישאר בתוך האקדמיה. כן. אנחנו דיברנו כאן בעבר על רוחניות חילונית, ודרך המדע הגענו לכל מיני תובנות, וכמובן החיבור למוזיקה, ועכשיו אנחנו בעצם מדברים לקראת אירוע שהתקיים בסוף השבוע הקרוב, מיום רביעי עד שישי, במדבר, בשיטים, נכון? באשרם במדבר, נכון? האירוע נקרא פסטיבל אהבה כוכבים. כן. ואם כבר באמת הזכרת רוחניות חילונית, אז מבחינתי זה אירוע של לצאת לטבע, להסתכל על הכוכבים ולהרגיש את העוצמה הזאת של הטבע. בהחלט חוויה רוחנית. והמועד והעיתוי לא מקרי, זאת אומרת, יש מטר מטאורים, בוא, תסביר את זה. אין בעיה. זאת תהיה צפייה חיה באירוע שהוא ייחודי, הוא לא... כל שנה, ב-12 לאוגוסט, יש את סים מטר המטאורים, שנקרא מטר הפרסאידים. כן. ובגלל שזה יוצא בדיוק בקיץ, וזה גם מטר רציני ככה, הבסיס שלו... אפשר לראות 100 מטאורים בשעה, כן. אז לכן מאוד נהוג לצאת ולהסתכל על זה. לצאת למקומות חשוכים, לא אורבנים ולא... בדיוק, פה באזור המרכז יש מה שנקרא זיהום אור, אי אפשר לראות מרוב אור, כמו כן. שאתה מסתכל למעלה ולא רואה כוכבים בכלל, כן? אז גם כן. את המטאורים לא ממש רואים מפה. אבל ברגע שיוצאים לנגב נניח, ומסתכלים למעלה, פתאום רואים כוכבים ואת הגלקסיה, ואת המטאורים האלה, שזה כמו מין זיקוקים כאלה של הטבע. אוקיי, ובפסטיבל עצמו הוא יארך 3 ימים, תכף נדבר על מה יהיה שם, תהיה שם הרבה מוזיקה, ותהיה גם כאן, הערב הרבה מוזיקה. נכון. נדבר על מה ולמה והקשרים וכו', אבל נתחיל עם פינק פלויד כי... יאללה. כי זה מההתחלה שם, לגמרי. עוד מימי סיד בארט. רפי אפל לוג על הביצוע הטכני, אני רוני ורטהיימר, חכם בלילה עד 11. Turn the light out, waiting for the vent.
החלום של ג'וליה המוקדם של פינק פלויד, שאחר כך שכללו את ה... את העניין הזה שלימים נקרא ספייס רוק, על ידי חלק מאלה שמרגישים צורך לקטלג מוזיקה. אתה יודע איך זה, בדיעבד נותנים שמות, כן, לכל דבר. כן. ופינק פלויד בהחלט בתקופה הזאת... זה אתם המדענים הכנסתם לחיים שלנו. תשמע, אני אוהב את השילוב. הידע עם החוויה זה הכי טוב. אוקיי. אז באמת הספייס רוק זה מין משהו שהוא... הוא בין הרוק הפסיכדלי לרוק מתקדם, מין מוזיקה איטית כזאת, שאמורה לגרום לנו להרגיש מוזר, לרחף, להרגיש כאילו אתה מרחף בחלל, שכזה. וזה בא בסמיכות לא מפתיעה לנחיתה הראשונה של האדם על הירח, 69, נכון? ספייס רוק, איפשהו בתחילת שנות ה-70, קורם אור וגידים, בעיקר באנגליה דווקא. נכון, נכון בדיוק. שמענו את פינק פלויד, יש את גונג, יש להקות נוספות, נשמע. נכון, נשמע, נשמע עוד, בטח. השיר הזה דרך אגב ספציפית יצא עוד לפני, ב-68. נכון, נכון. אבל זה באמת, יש פה דבר מאוד מעניין על שילוב של מדע ואומנות. אז ב-68 יוצא הסרט אודיסאה בחלל, 2001 אודיסאה בחלל של סטנלי קובריק, בדיוק, יחד עם הספר גם אודיסאה בחלל שכותב ארתור סי קלארק, הם שיתפו פעולה. נכון. ומי שרואה את זה, קורא את זה, זה זמר צעיר בשם דיוויד בואי. ואחר כך הוא גם רואה את עיתון טיים, שיש שם התמונה הראשונה של כדור הארץ מהחלל. התמונות שהיום אנחנו כבר מכירים, אתה יודע, כדור הארץ כחול כזה. כן. וזה ככה עושה לו... זה היה חדש אז. זה נכנס לקולנוע, בצורה מאוד בולטת עם כל הסיינס פיקשן. אכן. ונכנס למוזיקה ואלינו לנשמה דרך Ground Control to Major Tom. Space Oddity, שיצא ממש... בסמיכות עם הנחיתה על הירח ב-69. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 8, 7, 6. Commencing countdown, engines on. 3, 2. Check ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade, and the papers want to know whose shirt you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in a most peculiar way, and the stars look very different today. For here am I sitting in a tin can. Thank you.
לגמרי בחלל. לגמרי. חשוב לציין גם כמובן את ההתפתחות הטכנולוגית שהביאה בתחילת שנות ה-70 את הסינתסייזר הראשונים. בדיוק, המוג. המוג. ששומעים אותו כאן בכל פינה, נשמע אותו הרבה הערב. נכון, מלטרון ועוד כל מיני דברים אלקטרונים שכאלה. כן, אלקטרוניקה קדומה, פרה-היסטורית. שבכל זאת נשמעת מאוד עתידנית וחללית שכזאת. גם היום, גם היום, עדיין. והמוזיקה הזאת היא באמת המוזיקה שאתם שומעים בכנסים של צפייה בכוכבים? לא ממש, אני מנסה מאוד לאחד בין הדברים, ולכן עכשיו בפסטיבל הקרוב, זה הפסטיבל הראשון בעצם שנעשה בארץ, שהוא ממש 3 ימים כאלה, שלא רק התצפיות עצמם, אלא גם לשמוע למשל ספייס רוקי, יש שם מתחם שאפשר לשמוע כל הזמן, וסדנאות על מדע וחלל וכל מיני דברים שכאלה, אבל העיקר זה באמת להרים את העיניים, ולהסתכל על, על העוצמה הזאת והיופי הנשגב הזה, כמו בשיר שעכשיו מתחיל, בשיר הזה, סון. עוד אחת מהלהקות הפרוגרסיביות, ספייס רוקיות, אם תרצו. אנחנו כאן בשביל הצלילים. שימו לב לסלייד האלה שהוא עושה על הגיטרה, כל כך חללי, כל כך מרחף. Thank you.
Yes. אנחנו בתוכנית על מוזיקה וחלל לקראת פסטיבל אבק כוכבים, צפייה במטר המטאורים במדבר בין יום רביעי ליום שישי. מיד נמשיך. חכם בלילה עם רוני ורטהיימר. חזרנו עם הוקווין, אחת מהלהקות היותר מזוהות עם הז'אנר שכונה ספייס רוק, גם להקה שקמה ב-1969 בבריטניה, ולקטע הזה קוראים The Golden Void Part 2. כן. ספייס רוק, הוקווינס. זה שיר מאוד מאוד מעניין. לדעתי השיר הזה הוא בעצם, הם על טריפ. הם לקחו איזשהו משהו בטריפ קצת רע, ומרגישים את הריק, את הריקנות הזאת. שזה בעצם אולי אחד מהמקומות שהאדם מתחבר אל היוניברס, אל החלל. גם כמה שאנחנו מתקדמים מבחינה מדעית, משהו בקטנות שלנו מול הדבר העצום הזה מחבר גם את העניין האומנותי. יש משהו מאוד פרדוקסלי בחלל. מצד אחד יש לו את העוצמה האדירה הזאת שאנחנו מנסים לגעת בה, מצד שני זה מזכיר לנו עד כמה אנחנו קטנים ומה אנחנו לעומתו. ומצד שלישי זה מוליד יצירות מופת. דיברנו קודם בשיחה המוקדמת
על הרנסנס, ושגם מבחינה מדעית הייתה תקופה מאוד... כן, אז זה נכון שכשהתחילה המדע במאה ה-15, ה-16, בתקופת הרנסנס, קודם כל זה בא עם האמנות והמדע, הם באו ביחד במהפכות משולבות. וזה חוזר על עצמו גם ב-60s, שיש לך מהפכה גם של האומנות כמובן עם הרוק והתרבות הנגד, וגם הנחיתה על הירח. אז איכשהו המדע והאומנות מאוד מחוברים אחד לשני, למרות שאנחנו לא כל כך שמים לב לזה ביום-יום. ולמרות שב-60s דיברו יותר על העצמה של האינדיבידואל, של כל אחד מהאנשים, יש פה באמת את הקשר הזה, זאת אומרת, אתה צריך להרגיש את העוצמה בתוכך, כדי לא לפחד מהקטנות שלך, כן? אתה מרגיש את העוצמה, ואז אתה יכול לגעת באינסוף הזה, להסתכל על החלל, להבין אותו, או לכתוב מוזיקה כזאת, גם המוזיקה הזאת היא בדיוק יוצרת בנו תחושות כאלה עוצמתיות, כמו שצריך, ושואלת אותנו כל מיני שאלות, כמו עכשיו שהם שאלו, איך זה יהיה להיות בחלל, בריק, on the edge of time, כמו שמרמו שם, בקצה הזמן והמרחב, הקצוות, הנגיעה בקצוות היא תמיד מעוררת גירויים אומנותיים חיוביים בדרך כלל. וגירויים מדעיים. אנחנו כל הזמן מנסים לצאת בעצם אל החלל, לעשות את המסעות האלה. כן, סוג של קו משותף של שני התחומים הכל כך שונים האלה. וצריך לזכור שאנחנו עכשיו בעצם בתחילת המסע הזה. אנחנו כמו תינוקות שלומדים ללכת מבחינת החלל, כן? מבחינת זה שרק הצלחנו לגוע הירח, זה רחוק מאיתנו 300,000 קילומטר, זה כלום, כן? אנחנו עכשיו רק מתחילים בעצם את המסע הזה של איך לצאת לחלל ולהתיישב בו, ואתה יודע, כמו תינוקות שנופלים הרבה פעמים, גם לנו קוראים אסונות ברגע שיוצאים לחלל. אוקיי. אתה יודע על מה אני רומז? אני מתאר לעצמי, כן, המסע לחלל גובה מחיר. בדיוק. אני דווקא רציתי לשאול אותך על הכיף של הפסטיבל, מה עושים 3 ימים במדבר? יש גם יום שלא רואים כוכבים. נכון, נכון. אז ביום הזה יש סדנאות לאורך כל היום בעצם, על כל מיני נושאים, האם יש חיים תבונים מחוץ לכדור הארץ? פה אנחנו אפילו לא בטוחים, אבל לך תדע. האם יש בחוץ שם חיים תבוניים, או שאלות כמו על... או חיים בכלל. או חיים בכלל, נכון. גם את זה אנחנו לא יודעים. כן. או סדנאות להעיף טילים מבקבוקי קולה, להכין טילים ולהעיף אותם, אתה יודע. הפעלות לילדים. גם. בקיצורות הם... ובאות משפחות ו... כן, זאת אומרת, אז יש גם לילדים וגם למבוגרים כל מיני סדנאות כאלה על... משמעות בחלל באה אלינו דוקטור לפילוסופיה קיומית שתדבר איתנו על מציאת משמעות לדוגמה כשאתה רואה את כל המרחבים העצומים האלה ושוב אני חוזר לעניין המוזיקלי יש מן הסתם נגיעות לסגנונות וז'אנרים נוספים גם למוזיקת עולם ומוזיקה אתנית לסוגיה יש ביטוי לדברים האלה בפסטיבל? לא, מבחינתי אני בפסטיבל הזה מנסה ללכת על ספייס רוק טהור שכזה. זאת אומרת, כמו שאנחנו שומעים פה, רוק שהוא משלב בתוכו את האלקטרוני, את הגיטרות, את הסינתסייזרים, אתה יודע, כל הדברים איטיים כאלה. פיל חללי. פיל חללי. ויש לנו גם כזה ישראלי. מפתיע, אבל כן, יש לנו גם בישראל שלנו, להקת פונץ' עם השיר פינוקיו בחלל. יש לנו עוד, אבל נתחיל איתם. נתחיל איתם. בדיוק מדברים על האסון שהיה בעצם עם אילן רמון והאסון של קולומביה. כן. בין השאר. קשת שמיים מרחק אצבעות אנחנו לא
שעשיתי, עשיתי מאהבה. כל מה שעשיתי, עשיתי מאהבה. שונה שעליתי ואתה רואה את כל האנשים האלה מסביב ואתה יודע שזה משהו הרבה יותר גדול ממה שראית או ממה שנהיית אפילו יותר גדול ממה שקיווית להיות הרבה יותר דומה לוודו הטקס של הקרבת קורבנות סיפוק אדיר סך הכל נמצא היגיון הלא ניסיתי לתפוס כותר אתה לסדר לי כפולה בידיעות אחרונות אנחנו לא נעכב את העתיד. אז טקסס פלסטין זה בעצם מקום ששם... שם מצאו שרידים של הקולומביה, אחרי ההתפוצצות שלה, בדיוק. אני חושב שזה מה שנתן לו את הרעיון לכתוב את השיר ליוסי בבליקי. כן, מתוך פינוקיו של פונץ'. אז כן. יש גם ספייס רוק עכשווי, זאת אומרת, זה מלווה אותנו לאורך התקופות. לאורך התקופות השונות, זה לא רק בשנות ה-70, עוד מעט אנחנו נשמע משהו מעניין מימינו של להקה שנקראת מוגווי, שזה מין מה שנקרא פוסט-רוק שכזה. גם מאוד ככה מוזיקה איטית שמתפתחת לאט-לאט. בוא נתחיל, ואני רוצה שתשימו לב לציטוט שעוד מעט יבוא.
זה ציטוט של מישהו מאוד מעניין שנקרא קארל סגן. בשנות ה-70 הוא עשה את הסדרה קוסמוס, כתב את קונטקט, והוא אסטרופיזיקאי, והוא צילם איזושהי, הוא נתן פקודה יותר נכון לחללית שהגיעה לסוף מערכת השמש, ככה רובוטית שכזאת, לצלם איך נראה כדור הארץ מסוף מערכת השמש. כן. ובתמונה רואים הכל שחור, חוץ מנקודה קטנה, פיקסל קטן כחול, זה כדור הארץ בעצם. הוא קרא לזה נקודה כחולה חיוורת. ויש ציטוט יפהפה שלו מספר שהוא כתב על זה, על הפרספקטיבה שזה נותן לנו לראות את הנקודה הכחולה החיוורת שלנו. תסתכלו שוב באותה נקודה. זה כאן, זה הבית, זה אנחנו. על נקודה הזו נמצאים כל אהוביך, כל מכריך, כל מי שאי פעם שמעת עליו, כל בן אנוש שנוצר וחי את חייו. צירוף של כל הצער, הכאב, השמחה וההנאה, האמונות, האידיאולוגיות, הדוקטרינות החברתיות והכלכליות, כל צייד ומלקט, כל גיבור ופחדן, כל בונה הורס בציביליזציה, כל קיסר ואציל, כל זוג צעיר ואוהב, כל אם או אב, כל ילד לא קיוו, כל ממציא וחוקר, מורה ומדריך, כל פוליטיקאי מושחת, כל סופרסטאר, כל מנהיג עליון, כל קדוש או חוטה, כל טיפוס מכל זן שאי פעם חי כאן על גרגר אבק קטנטן שכרוך על קרן, על קרן שמש. כדור הארץ הוא שלב קוסמי זעיר בזירה קוסמית עצומה. חישבו על נערות הדם שנשפח על ידי גנרלים ומנהיגים תאבי תהילה, כדי לעתור לראשם כתר מפוקפק של שליט זמני במרחבי חלקיק האהבה כזה. חישבו על האכזריות האיומה והאינסופית, בנוקטים תושבי אחת הפינות השכוחות של הפיקסל כנגד תושבי פינה אחרת. מה טרגי הדבר? להוטים להרוג אחד את השני. מה איומה השנאה התאומית שמופצת בקנאות נלהבת? כדור הארץ הוא העולם היחיד שידוע לנו עליו שמתקיימים בו חיים. אין עוד מקום, לפחות לא בעתיד הקרוב, שמין האנושי יוכל לעבור אליו. לבקר? כן. להתיישב? עדיין לא. בין אם תרצו בזאת ובין אם לא, נכון לעכשיו, כדור הארץ הוא המקום היחיד בו אנו יכולים לכונן חיים. כבר נאמר שהאסטרונומיה היא חוויה מלמדת ענווה ובונת אופי. הדוגמה הטובה ביותר הממחישה את האיוולת של התרברבויות האדם היא התמונה הרחוקה הזו של עולמנו הקטנטן. מבחינתי זה מדגיש את האחריות שלנו להתמודדות רכה ועדיבה יותר אחד כלפי השני, את הצורך לשמור ולהוקיר את הנקודה הכחולה החיוורת, הבית היחיד שאי פעם הכרנו. וזה כתב קארל סייגן בספר נקודה כחולה חיוורת. חם בלילה, עם רוני ורטיימר. כן, ועכשיו אנחנו עם ספייס רוק, ואיתנו באולפן ניר להב, לקראת הפסטיבל אבק כוכבים, מטר מטאורים בשמי מדבר אינסופיים. ביום רביעי, החל מיום רביעי עד יום שישי, 12 בחודש.
אז באים, צופים בכוכבים בלילה, למחרת סיפרת הסדנאות. מה עושים בסדנאות ביום, ואז הלילה השני. בלילה השני יש לנו הרצאות תחת כיפת הכוכבים. פרופסור אילם גרוס, שהיה בחלקיק האלוהי, למי שזוכר לפני כמה שנים, ייתן שם הרצאה להיווצרות היקום והמפץ הגדול, ואחר כך אני, תחת הכוכבים, ייקח אותנו למסע לקצוות היקום הנראה. מה רואים שם? מה יש? ממה הוא מורכב? וזה כולל צפייה באמצעים מתקדמים, או רק בעיניים... אז שמה, כן, אז אנחנו שמנו מסך גדול באמצע המדבר, עם מערכת מוזיקה, שאפשר יהיה לראות ממש תמונות מהבל, עם מוזיקת ספייסרוק ברקע, וממש לעשות מצגת שלמה, ולחבר את זה כמובן גם עם הכוכבים שבעל, כי אנחנו תחת כיפת השמיים. עם הכוכבים בלייב. בדיוק. או מה שאצלנו לייב. אצלנו בטוח, מרקורי רב עכשיו. בדיוק ב-Tides of the Moon, עוד ספייס רוק שככה יותר מטלטל אותך Tides of the Moon, Mercury Rev, מתוך All His Dream, גם החיבור בין חלום, התחלנו בג'וליאס דרים, חיבור בין חלום לבין חלל, יש פה לא רק בעברית הוא קיים. כן, החיבור של הפנטסטי, החלל, החלומי, כל הדברים האלה, זה פשוט לגעת באינסוף, קצת להתרחק מחיי היום יום, היותר משמימים האלה, ולגעת
במשהו שהוא אמיתי, חלל, ובכל זאת לוקח אותך ככה למקומות רחוקים ומדהימים. תשמע, לפי התגובות עם המוזיקה פה בשעה האחרונה, הצלחנו, אז שלושה ימים במדבר, מה נגיד? יהיה מדהים. אנחנו לקראת סיום. אז קודם כל תודה, ניר להב, על... תודה לך, רוני. גם על העריכה המוזיקלית, גם על הידע והמדע. וכאמור, פסטיבל אבק כוכבים מתקיים באשרם במדבר בשיטים, יום רביעי עד שישי הקרוב. בדיוק. וקצת על השיר שאנחנו שומעים עכשיו, להקת אר מ-2001, שיר מאוד מעניין, פנטסטי כזה גם, על מישהו שמנסה לעשות אהבה עם סוג של אלה או משהו כזה, והיא אומרת לו שהוא איחר את המועד, שאין לה זמן עכשיו כמה מאות שנים, והוא תקוע עכשיו אצלה ב... קיום שלה או משהו בסגנון הזה, משהו מאוד חללי ופנטסטי. במימד הזה עם Sex Mourn Poison של אר, אומרים לכם לילה טוב. תודה לגיא בן וייס על הביצוע הטכני, שוב תודה לך לניר להב, אני רוני ורטהיימר. אחריי חוזרת לכאן סי הימן לכבוד יום הולדת ה-20 לתחנה, משחזרת את תוכנית סי הלילה. אז שיהיה לילה טוב. ביי.